תיזהרו מהבורות ומהבחירה בבורות. תעמדו על הכבוד האישי שלכם. שמי דניאלה יואל, ילידת תל אביב, 1943. שנת 1943, זה בדיוק היה הזמן שכל המשפחה שלי מפולין הובלה לטרבלינקה. אני חברה במחסום וואץ'. חוץ מזה, אני אישה אורתודוקסית. אני הולכת להתפלל בבית כנסת אורתודוקסי, אבל שוויוני. בשנת 2000, אני קראתי בעיתון על אישה פלסטינית שעברה במשך 9 שנים טיפולי פוריות והצליחה סוף סוף להיכנס להיריון והיו לה תאומים בבטן. כשהגיע הזמן הלידה, היא והמשפחה הגיעו לפאתי ירושלים כדי להגיע לבית החולים. והחיילים לא נתנו לה לעבור, והיא ילדה במחסום את התינוק הראשון שהוא מת מיד. והמשפחה התחננה לפני החיילים. תנו לה לעבור, יש לה עוד אחד בבטן, ולא נתנו לה לעבור. גם השני מת מיד. ובדיוק באותו זמן שמעתי מחברות שלי שמתחילות להתארגן וללכת לשטח, למחסומים עצמם, ולראות מה קורה שם, לראות מה קורה, וגם אולי, אם אני אהיה שם, אני אולי אוכל למנוע אסון כזה. אולי הנוכחות שלי, עצם הנוכחות, תעזור במשהו. ההתעללות בפלסטינים היא לא עוצרת בקו הירוק. זה אותה אנרגיה אחר כך שמתעללת בתוך החברה הישראלית, בחלשים שלנו. זה שכל ילד שלישי הוא מתחת לקו העוני, זה הכל אותה אנרגיה. החזקים אוכלים את החלשים. בשביל זה הקמנו מדינה יהודית.